רדיו קול אחר. מה באמת אתה חושב על כל הסערה התקשורתית, אפשר לקרוא לזה, שנוצרה סביב הסלפי הזה? קודם כל, סערות יש רק בחורף, בדרך כלל מעבר לים. ודבר שני, אני רוצה להגיד, מה זה על מה אני חושב? אם לא הייתי חושב שזה נכון, לא הייתי עושה את זה מלכתחילה. אני חושב שזה הדבר הנכון, בזמן הנכון, במקום הנכון. אתה חושב אבל אולי שהיה מקום לדחות את זה טיפה? כי אתה יודע, זה היה ממש הרגע ש... למה? כי זה היה ממש הרגע שהוא ירד מהמטוס. הוא רק עכשיו הגיע. כמובן שכל המצלמות על זה, כל התקשורת העולמית על זה, אתה לא חושב שהיה מקום לחכות עם זה? להמשך הביקור? כלל וכלל לא. לא היה מקום לא לחכות ולא למרוח ולא למצוח. כשהוא הגיע, שמחתי לראות אותו, שמחתי להכיר בינינו ולספר לו מה ומי ואיך וכמה. ומה אתה חושב על... גם שמחתי לבקש ממנו תמונה, והוא שמח שביקשתי, תאמינו לי שהוא שמח לו. מה עם איזה סלפי עם אלניה? למה איתה לא קיבלנו סלפי? זו תשובה מאוד פשוטה, לא התחתנתי לא מזמן, אני שומר כבוד רב. אוקיי. לא הייתה סיבה להצטלם מחובק עם הגבר הראשונה. אז אבל באמת, אני רוצה רגע לחזור לעניין השערה, כי אני שמעתי את השיחה עם באולפן של אופיר אסייג ואיציק זוהר, שהיא יצאה מכלל שליטה. והוא לא היחיד שמגיב ככה, כי יש טוקבקים בפייסבוק מפה ועד הודעה חדשה שהם נגד. קודם כל צריך לעשות סדר בבלגן, אני עוצר אותך לרגע. יש הבדל בין כל מיני גיבורי מקלדת ומרכאות כפולות למיניהם. באמת אנשים קטנים שכל מה שיש להם בחיים זה ללכלך דרך הרשתות החברתיות. עליהם כבר אמרתי בעבר, אם אני נותן להם סיבה לקום בבוקר, אז אני הצלתי נפש בישראל. לבין אדם שמשדר ברדיו, מקבל את הכוח של התקשורת, מקבל מיקרופון חופשי, שולטים בווליום של מה שהוא אומר, והוא מתבטא ככה לחבר כנסת. אני לא מתכוון להתעסק עם זה יותר מדי, את התגובה שלי כולם ישמעו בקרוב, אני רק חושב שאולי אני גם מסתכל על עצמי ואני אומר, לא הייתי בכלל צריך להשיב לו, אני בסופו של יום מתקשה, את יודעת, לראות איך אנשים יגיעו בכלל למצב כזה של שיח כזה ברדיו, כאילו אין להם שום אחריות כלפי מי שמאזין להם, אבל אני לוקח את הכל באהבה, מסתכלים קדימה, ממשיכים הלאה, וכמו שאמרתי, תגובתי בנדון, כולם ישמעו בטוח. העיקר ששומעים את השם אורן חזן. קודם כל, זה יפה גם לדעת להגיד שאולי לא היית צריך להתבטא ככה ברדיו והכל, וזה באמת נחמד. אנחנו גם ערכנו סקר כאן בקרב האוניברסיטה והסטודנטים פה, ושאלנו אותם מה אורן חזן בעיניהם יותר, גאון שיווקי או לא ממלכתי? או מה? לא ממלכתי. לא ממלכתי, אוקיי. כן. אז 60% ענו לנו שהם חושבים שזה היה לא ממלכתי. אוקיי. 40% אמרו שאתה גאון שיווקי, אורן חזן. אולי כדאי שתחליף קריירה להיות גאון שיווקי. לא, אני חושב שאני עושה את העבודה שלי נאמנה בכנסת. קודם כל, תודה ל-40% התומכים. אתה רואה, יש גם כאלה. אני אומר תמיד שאני לא צריך שכולם יאהבו אותי, אני צריך שמספיק יאהבו אותי, ו30-40% שאוהבים, אז זה די טוב ומספיק, אבל כשאני הולך ברחוב בלי סקרים מעונבים, אני אומר לך שהרוב המכריע, המוחלט, דווקא תומך ואוהב ומחבק. הסיפור הזה העלה להרבה מאוד אנשים חיוך, גרם להרבה אחרים גאווה. לא מעט אנשים אמרו לי, הרגשנו כאילו אנחנו בעצמנו עשינו איתו סלפי. וואו, אם זה לא שירות... אם זה לא שירות ציבורי, אני לא יודע שירות ציבורי מה. אז אנחנו מקווים שבאמת הציבור ימשיך לתמוך, ואנחנו... תספק לנו עוד כמה סלפים מגניבים. עוד כמה כותרות וסלפים מגניבים. תודה רבה לך שהיית איתנו. רדיו קול אחר.